שני גבוהים, ספנסר ולבן ביחד, כי אנחנו מעריכים שפניוניוס בחמש דקות הראשונות יעיטו את הקצב, לכן אנחנו רוצים שליטה בריבאונד ויציאה לפאסט ברייק. תודה רבה, אמנונצקי, הוא ממהר לקבוצה שלו, המשחק עומד להתחיל, השידור אצלכם. הנה המשחק התחיל, כדור ראשון של היוונים, וכדור ראשון בחוץ של סטוקס, אבל טרנר על הכדור החוזר, והוא נבלם על ידי אלקסיס. ההרכבים, מכבי כאמור פותחת בלי גודס, אלא עם הנפלד, מרסר, ג'אמצ'י, אלקסיס ודנקלי. פניוניוס אתונה, הנה עכשיו חטיפה של ינקיס, וזה הוא יודע טוב לעשות, והכדור של טרנר בפנים. צ'יפיטה פניוניוס פתחה בדיוק עם אותו הרכב שבו היא פתחה שם באתונה, 4 קריסטודולו, 8 ינקיס, 9 טרנר, 12 אחיו של קריסטודולו, קריס קריסטודולו, ו-14 סטוקס. ג'אמצ'י עם הכדור, עליו קריסטודולו. עבירה הראשונה לקריס קריסטודולו, מספר 12. לעניין העבירות תהיה השפעה גדולה מאוד היום על התוצאה הסופית. היוונים, לפחות על הנייר, לא ראינו את זה באתונה, יש להם בעיה עם מחליפים, וזה אומר שכל שחקן פותח בחמישייה פותחת שיכנס לבעיה של העבירות, מחליש את הקבוצה בצורה משמעותית. הנפלד עם הכדור אל אלקסיס, חופשי, לא. טרנר מול ג'אמצ'י, הוא רוצה לעשות איזה קונץ, הוא זורק איירבול. כן, הוא גם מבקש פאול. לא רלוונטי. לא ילך על זה לרב. נקודה יתרון לפניוניוס. אלימלך עם הכדור. גודס. ועכשיו הקהל מעורר את מכבי לעשות משהו, לתת טיפת זהה כדי לנצח את המשחק. סטוקס. והדנקינג הזה של סטוקס בעצם נותן לנו את הסיפור של שני המשחקים, לא? מסמל הרבה מאוד. 3 נקודות יתרון לפניוניוס, 1:03 לסיום המשחק. גודס, בחוץ. והם לוקחים את הריבאונד הגנה בלי שום בעיה. קריסטודולו, אל אנגלו. ואנגלו כדרר בחוץ, כדור יעבור למכבי. 51. אלימלך, ג'אמצ'י, דניאל. כן, מה זה היה? גודס. מה אתה מצפה, שב-40 השניות האחרונות יקרו דברים שלא קרו לא, אבל אני מצפה שב-40 השניות האחרונות מישהו ילחץ על הדבשה וידבר על הכבוד וינצחו את המשחק הזה. נכון. ואת זה אפשר היה לעשות בשום ספק. ינקיס עם הכדור. אנגלו. ינקיס. אנגלו אל ינקיס. והעבירה היא של ג'אמצ'י. עבירה רביעית. 26.4 שניות לסיום. 3 נקודות יתרון לפניוניוס. ועכשיו ינקיס יבוא אל קו העונשין. כן, יש להם סיבה טובה להתנשק, מתנשקים, המאמן העמיד כאן קבוצה על המגרש, וכנראה זה לא מקרה, רבותיי. הקבוצה הזו משחקת בליגה החזקה באירופה היום, ביוון, והיא נמצאת שם בשלישייה המובילה, ובלי שום ספק יש קבלות. עם העובדות אי אפשר להתווכח. אתם רואים קבוצת כדורסל, הם לא תפסו כאן יום, וכנראה שגם לא באתונה. גם שתי הזריקות של אנגלו בפנים, שמע, בעונשין זה פשוט תופעה. פשוט מדהים. 23, תראה מה זה, 23 מ-26, ג'אמצ'י, בפנים ל3. חמה פורטה קוראים לזה. אתה יודע שיכולה להיות פה הערכה? לא, בעצם 20 הפרש, מה אנחנו לא? חלה, איזה שטות שאני פלטתי. טרנר, עבירה של אלימלך. אתה יודע שהיו זמנים שקבוצות היו מפסידות. כמה טרנר, 25 נקודות. הנה, 9 מ-10. 9 מ-10. הנה, חטיפת כדור של טרנר אחרי שהוא זרק עונשין. אוי, מה שהוא עושה לנו. כדור הזה בחוץ. וכאן סיום המשחק. פניוניוס אתונה לא רק שלא ספגה 21 נקודות הפרש, היא גם מנצחת המשחק הזה 77, 74, והקהל החם ביד אליהו מודה עכשיו לשחקני מכבי לא על המשחק הזה, אלא על העונה היפה שהייתה להם בכל זאת בגביע אירופה. לא נוכל להתחמק מהמשחקים האחרים שהיו פה, היא סיימה אותה לא טוב. יש חיבוקים. והשחקן המצטיין במשחק הזה, נכון, גם טרנר היה שחקן מצטיין, אבל אנחנו חושבים שהשחקן המצטיין 8, פניוטיס ינקיס. נכון.
תיאודור קוצונס שלנו הבטיח שהוא ינסה איכשהו להביא לנו את קוצונס כדי שנשוחח איתו. אני מקווה שזה אכן יתבטא איכשהו. בינתיים נמצא לידינו רלף קליין. רלף, הנה תכף הוא יסתדר פה עם האוזנייה, שים את האוזנייה.